האם הבנקים מסוגלים לספוג ירידה של עשרות אחוזים במחירי הדירות? נכון שירידה כזאת נשמעת כרגע כמו תסריט דמיוני, אבל בתסריט כזה הבנקים עלולים להיות בצרות. הבנקים שחשופים מאוד למשכנתאות ולענף הבנייה והנדלן, עלולים למצוא את עצמם מול הפסדים במקרה של ירידה חדה במחירי הדירות. כמובן שירידת מחירים בשוק הדיור היא בראש השנה פוגעת בביטחונות של הבנקים ובשווי של משכנתאות וכיוצא בזה, אבל יש מעבר לזה עוד השלכות. אנחנו מדברים על העושר של משקי הבית, על הלוואות של משקי בית. פגיעה משמעותית בשוק הדיור הוא אחד התרחישים הכי מפחידים, גם בכלל את השוק המקומי וגם את המערכת הפיננסית. אז בלי ספק, אחד הדברים שיותר מפחידים את בנק ישראל. ובכל זאת, נגידת בנק ישראל היוצאת, קרנית פלוג, התבטאה לאחרונה בעניין ואמרה כי הבנקים מוכנים לספוג ירידה של 20% במחירי הדירות. אני חושב שנגידת בנק ישראל אמרה, ובצדק, שמחירה חברתית, לא היה נורא אם מחירי הדירות היו יורדים קצת. מי שהתמודד עם ירידה אמיתית של 20 או יותר אחוזים, יהיה בלחץ הרבה יותר גדול ממה שהנגידה עכשיו משדרת. אז אף אחד בעצם לא היה רוצה את ירידת מחירי הדירות במשמרת שלו, נכון? בדיוק, זה נראה שבמשמרת, הנגידה אומרת איזה יופי שצי זה לא קרה, חברתית הייתי שמחה שזה יקרה, איך בנק ישראל והבנקים יגיבו כשזה יקרה, אני שמחה לא להיות במשמרת הזאת. ככל הנראה, אילו הייתה כאן באמת ירידה חדה במחירי הדיור, לא של 20%, אלא 10% בלבד, כבר אז ייתכן שהיינו רואים עולם אחר. הרבה יותר לחץ וחשש מצד בנק ישראל, והרבה יותר הגבלות על הבנקים. היום הכל נראה בסדר, והיום קל לדבר על 20% ירידה. ברור שכשאנחנו נתחיל לראות ירידה יותר משמעותית במחירי הדירות, אנחנו נראה את בנק ישראל מדליק את כל נורות האזהרה, הפרשות, הגדלת עתודות, הפסקת דיווידנדים. פחות משכנתאות? אני חושב שבירידות מחירים, בשלב הראשון נראה את הבנקים נותנים פחות משכנתאות. אבל בדרך כלל שאנחנו רואים מצב של ירידות מחירים, אנחנו נכנסים לבונקר ולא רצים לתת עוד משכנתאות. צריך להבין, הבנקים חשופים פעמיים בשוק הדיור, פעם ראשונה כלפי נוטלי המשכנתאות ופעם שנייה כשהם מלווים פרויקטים של בנייה. ברור שהבנקים יעשו ככל יכולתם על מנת למנוע ירידת מחירים. כשנהיה ב-20% ואז בנק ישראל להפחד לזה לא ירד ב-20, להפחד לזה ירד ב-50. ואז אנחנו נתחיל לראות באמת את כל המערכת הפיננסית הרבה יותר מוטרדת. בינתיים נראה שהחשש הזה רחוק מאוד. בנק ישראל יכול להישאר רגוע, אף אחד לא רואה באופק ירידת מחירים, ובטח לא ירידת מחירים חדה. בהחלט אנחנו לא צפויים לירידת מחירים של 20% מצד אחד, מצד שני ברור שהבנקים ינסו למנוע גם ירידות נמוכות יותר. ישנם שלל כלים בידי הבנקים כדי למנוע נפילה או קריסת מחירים, או אפילו כדי למנוע ירידת מחירים. נגידת בנק ישראל היוצאת קרנית פלוג יכולה כרגע להתבטא באופן רגוע על מוכנות הבנקים לספוג ירידת מחירים. תרחיש שככל הנראה כל נגיד בנק ישראל לא ירצה בתקופת כהונתו.